שנה טובה. שנה טובה, זה וידאו. וידאו. איפה אישה? איפה מה? יש לי ארבע, איזו מהם. שלום, שנה טובה. שנה טובה. שלום, מה שלומך? אדון, רצית תמונה בינתיים, אתה בוידאו. אז אתה יכול, זה וידאו, אתה יכול לדבר, אתה יכול לדבר שנה טובה, מה שאתה רוצה, תגיד כמה מילים. בדיוק, מיליאם, לקראת השנה החדשה, אני מבטיח לך שהחיים שלנו נהדרים, אני אוהב אותך. זה, כל זה דיבורים, איפה היה הלום? תקנה יהלום. עוד אחד, עוד אחד. שנה חדשה. שנה הבאה. אני צריך משכנתה בשבילי. שנה חדשה. שנה הבאה. אמן, אמן. שנה טובה, בנות. שנה טובה, שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה, תמיד התאמת משהו. הנה הוותיקות שלנו. שנה טובה. רבקה, שנה טובה, זה וידאו. רבקה, וידאו, שנה טובה. שנה טובה. שנה בריאה. שנה בריאות. בהצלחה. אמן, אמן. זה לא תמונה, זה וידאו. אה, וידאו, אוקיי. אז רגע, צילמת או לא? זה וידאו, שנה טובה. שנה טובה, הלאה, מקסים. באתי אמרת לו, קראתי בינה, באתי אמרת לו, קראתי אותו. סליחה, בנות. זה מה הוא אומר? מה אומר? זה וידאו, שנה טובה. שנה טובה. זה וידאו. וידאו, שנה טובה לכולם. מי משלם? בסדר, 50 שקל מזומן, בלי קבלה. אני אביא אותה. זה וידאו. זה וידאו, תגיד כמה מילים. שנה טובה. הכל טוב, השנה האזרחית טובה ומוצלחת, בשורות טובות. אמן, כן. בריאות לכולם. רגע. זה וידאו, זה וידאו, זה וידאו. זה וידאו. אמר לוקה. נכון לדבר. נחזור אליו. אני יודע, אני יודע. זה וידאו. וידאו, מירה, וידאו. וידאו, שנה טובה לכולם. שנה טובה, שנה טובה. יפה. חג שמח. טוב מאוד. מה שומך? בסדר, בסדר. טוב, אני אצל שיקו. יש היגיון, לא?
שנה טובה זה וידאו. אמן אמן. תודה טוב, מה שומר? הכל בסדר? זה וידאו, צילמתי אותך, אני אחזור אליך. תופים בקיץ, חכי, נגיע. אנחנו בהפסקה פה, גשר. זה וידאו בינתיים. שנה טובה. בקץ, נכון? קץ? מה השם? שפילקרמן. שפילקרמן. כן, חשוב מאוד. לא לטעות. בטח, מה זה? איזה שאלה? מה זה הדבר הזה? אלן, מה קרה? הזוג הזה, תשמעי שנוסף, לא יודעת מי זה, אני מתכוון. בסדר, אבל גם... חיד כל החבר'ה שלכם, את ה-12, תיכנסו לשם, זהו. תודה, תודה. שקט, יונה, הכל בסדר. נשמותה. תקחי את אריאלה גם, כל הבלגן שם. הכי חשוב, אמרתי לאחי, בוא, זה וידאו בינתיים, אבל תכף נגיע לצילומים גם. למה הוא סוגר את האורות? אני לא מבין מה הוא עושה.